לעשות, היום אני אעשה לכם סרטון. מההתחלה שכחתי. אני מאוד אוהבת את המוצר הזה, אבל זה לא... רגע, אני... יש לי נר ברקע ואני לא הדלקתי אותו אפילו? מה כאילו? חובה להדליק נר, זה חלק מהעניין. היום זה יום מאוד מיוחד, כי... תרגע, מאמי, תרגע, חומנות שלי. די, אז כן, הכלב שלי שוב פעם חוזר לסרטונים שלי. כמו שאתם רואים, וואו, תיזהר, מאמי, לאט לאט, מאמי. וואו, וואו, אל תנשוך אותי. כי תמיד איכשהו שאני הולכת עם כל המוצר. יואו, שקט! אפשר שקט? תסתמו את הפה שלכם כבר, יואו! המוצר הזה בעצם הוא ב-500 מיל והוא עולה 10 שקלים. לא, בעצם, לא רגע, התבלבלתי. המוצר הזה הוא ב-10 מיל והוא עולה 500 שקלים. המוצר הבא זה המוצר של פנינה זה הפוך. המוצר הבא זה מוצר של... אני ממש... וואו! אופס. אוקיי, אז תכתבו לי בקופסת המידע למטה את התגובות שלכם. הם לא יכולים לכתוב לי בקופסת המידע למטה. אני זאת שכותבת שם. אז בואו אני אשמיע לכם את השיר הכי אהוב עליי בזמן האחרון, זה לאקי מבריטני ספירס. מורנינג, שיזה לקי, שיזה סטאר, קריי, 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 אונלי, ארטו בן, איף ארזנה, מיסיני מלאף, וואי טו, דיס, טי, טירס, וואן, הר, אפ, וורד, פינינג, גוונן, סטאפ, טאפ. השאלה הבאה של הטאג זה מה את הכי אוהבת לעשות... אוי, אישי, החזייה שלי פה. לא שמתי לב אפילו. שיט, אני צריכה לצלם את זה מההתחלה. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא ושנהנתם מהסרטון. אוהבת אתכם. המון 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 ביי! יואו, סוף סוף סיימתי עם אחת. אוקיי, אז המסכה הכי אהובה עליי... אאוץ', אך. נראה לי שרדתי את עצמי. אבל באמת, זה לא מבוים עכשיו.